it your way. I'm so proud of you. Everyone's very proud of you. Did you believe you're going to make it this far? No, I really don't believe that I'm here now. I cannot say anything. I'm very happy that Mel, your partner, and Nancy, your sister, are here. Did it help you? Yeah. Did it help you? Did it make you stronger? Yeah, I'm also shocked when my sister and my girlfriend came to visit me and support me here. Thank you so much. And to all the Filipinos and all the Israeli that supports me, thank you so much. וכמובן תודה רבה לשגרירות הפיליפינים על הסיוע באהבתן של ננסי ומל. טוב שופטים, ספרו לי ולרוז מה חשבתם על הביצוע. משה? אני חושב שכבר שירי הכנת לה את הבמה ליום שלמחרת. זו הבמה שלך, רוז, ככה היא צריכה להיראות. לא צריכים שום דבר יותר מזה. ופשוט יש לה deserve naman baby ko. בביצוע שיכול לצאת לי מחר. Kasi tignan mo naman, deserve niya. Sa lahat ng kumanta, siya yung talagang nag-effort. Sila yung mga kinanta nila, hindi ano eh. תראי רוז, כבר מהאודישן הראשון, כשעלית על הבמה בנוקיה והשארת אותנו פעורי פה, זה היה ברור, או כאילו אנחנו חשבנו וקיווינו לפחות שנשב במעמד הזה בדיוק כשאנחנו יושבים ביום, בגמר של האקס פקטור, ואת תופיע לנו על הבמה עם שיר כזה גדול. בחירה מדהימה, אגב. ומה שלא ידענו, אני חושב, זה עד כמה את אישה אמיצה. אז זה רק מכפיל את התענוג שלנו ממה שאת עושה, זה מאוד מרגש. התחלתי את אקס פקטור עם דמעות, ואני מסיים את אקס פקטור עוד פעם עם דמעות. מה לעשות? רוז, כל פעם שהיא שרה אני מתחיל לרטוט. אני מודה לך. רוז, we all thank you. You're wonderful, I told you. שירי, הצליח לכם היום, אני כל כך גאה, באמת, קודם כל תודה לסימפונט רעננה ולאסי טל על כל העיבודים. זה באמת היה רגע כל כך חזק בשבילי, אני פשוט התייפחתי באמת, כי זה כל כך מרגש אותי לראות את האישה המדהימה הזו, שהיא כבר חלק מהחיים שלי. אני גם רואה אותה על הבמה הזו, ואני חושבת שזאת תהיה זכות גדולה שלי לארח אותה במופע שלי, שב-21 במרץ בבימה, אני רוצה שהיא תהיה איתי שם על הבמה. לא אכפת לי מה יקרה היום, אבל I just want to thank you, Rose. I love you so much. I'm proud of you. Thank you. Thank you. Thank you. הספרה של רוז היא 4. Thank you, Rose. Thank you very much. גם רוז.